כף א' לחודש, פרק קוף ד', שפית חסן קאטר, ברכי נפשי. לכו נרדנה לאדוני, נריעה לסורי שערינו נקדם אפנאו בתודה בזמירות, נריעה לו כאל גדול אדוני, מלך גדול על כל אלוהים. ברכי נפשי את אדוני, אדוני אלוהי גדלת מאוד, עוד בידר לבשת, עוד אור כסלמה, עוד שמיים כיריעה. המקרב המים על יותיו, השמעה ומרחובו, המלך על כנפי רוח, עושה מלאכה ורוחות, משרתה ושלוהת, יסדרס על מכוניה, בלתימות עולם ועד, תהום כל לבוש כיסיתו, על הרים יעמדו מים, מן גערת חיי נוסון, מן כל רעמך יחפזון, יעלו הרים ירדו וקעות, אל מקום זה יסדת להם, גבול שמת בל יעבורון, בל ישובו נכסות הארץ, המשלח מעיינים בנחלים, בין הרים ילכו, ישקו כל חייתו שדאי, ישברו פיריים סמאם, עליהם עוף השמיים ישכון, מבין עופיים ייתנו קול, משקי הרים מעליותיו, מפרי מעשיך, תשבע הארץ, מסמיע חסיר לבהמה, ועשב לעבודת האדם, להוציא לחם מן הארץ, ויין, ישמח לבב אנוש, להסהיל פנים משמן, ולחם לבב אנוש יסעד, יסבעו עשי אדוני, ארזי לבנון אשר נטע, אשר שם סיפורים יקננו, חסידה בראשים ביתה, הרים הגבוהים ליעלים, סלעים מחסה לשפנים, עשה יריח למועדים, שמש ידע מבוא, תשת חושך בי לילה, בו תרמוס כל חייתו יער, הכפירים שוערים לטרף, ולבקש מאל אוכלם. תזרח השמש יאספון, ואל מעונותם ירבסון, יסי אדם לפעולו, ולעבודתו עד ערב, מרבו מעשיך, אדוני, כולם בחוכמה עשית, מלאה הארץ קנייניך. זה הים גדול, ורחב ידיים, שם רמס ואין מספר, חיות קטנות, עיים גדולות. שם אוניות ילכון, לוויתן, זה יסרת לשחק בו, כולם אליך יסברון, לתת אוכלם בעיתו, תיתן להם ילקוטון, תפתח ידיך יסבעון טוב, תסתיר פניך יבהלון, תוסף רוחם ירבעון, ואל עפרם ישובון, תשלח רוחך יבראון, ותחדש פני אדמה, יהי כבוד אדוני לעולם, ישמח אדוני במעשיו, המביט לארץ ותרעד, יגע בהרים ויעשנו, אשירה לדעת, אדוני בחיי, אזמר על אלוהי בעודי. יערב על השיחי אנוכי, אשמח באדוני, יתמו חטאים מן הארץ, ושעים עוד אינם, ברכי נפשי את אדוני, הללויה, הודו לאדוני קראו בשמו, הודיעו ועמים עלילותיו, שירו לו זמאו לו, שיחו בכל נפלאותיו, יתללו בשם קודשו, ישמח לב מבקשי אדוני, ירשו אדוני ועוזו, בקש ופניו תמיד, זכרו נפלאותיו, אשר עשה, מופתיו ומשפטפיו, זרע אברהם עבדו, בני יעקב בחיריו, הוא אדוני אלוהינו, בכל הארץ משפטיו, זכר לעולם בריתו, דבר סימה לאלף דור, אשר קראת את אברהם, ושבועתו ליצחק, ויעמידיה ליעקב לחוק, לישראל ברית עולם, למור, לכאן, אתן את ארץ כנען, חבל נחלתכם, ביותם מתי מספר, כמעט וגרים בה, ותלכו מגוי אל גוי, ממלכה, אל עם אחר, לא הניח אדם לעושקם, ויוכח עליהם מלאכים, אל תגיעו בבים שיחי, ולנביאי אל תרעו, ויקרא רעב על הארץ, כל מטלחם שבר, שלח לפניהם איש, לעבד, נמכר יוסף, עינו וכבל רגלו, ברזל בא נפשו, עד עד בו דברו, אמרת אדוני ישראל מפתו, שלח מלך ויתירהו, מושל עמים ויפתחהו, שמו אדון לביתו, ומושל בכל קניינו, לסור שריו בנפשו, וזקניו יחכם, ויבוא ישראל מצרים, ויעקב גר בארץ חם, ויפר את עמו מאוד, ויעשימהו משריו, הפך ליבם לשנוא עמו, להתנכל בעבדיו, שלח משה עבדו, אהרון אשר בחר, שמו בם דברי אותותיו ומופתים בארץ חם שלח חושך ויחשיך ולא מרו את דברו הפך את ממיהם לדם וימת את דירתם
שרס ארסם ספרדעים בחדרי מלכיהם, אמר ויבוא הערוב, קינים בכל גבולם, נתן גשמיהם ברד, יש להוות בארצם. ויחגף נמות עינתם, וישבר עז גבולם, אמר ויבוא הרבה, וילך, ואין מספר, ויוכל כל עשב בארסם, ויוכל פרי אדמתם, ויח כל בכור בארסם, ראשית לכל עונם, ויוסיים מכסף וזהב, ואין משוותם כושל, שמח מישראל בסרטם, כי נפל פחדם עליהם, פרס ענן למסך, ויש להעיר לילה, שאל ויבא סלעו, ולחם שמיים יסביעם, פתח סור ויזובו מים, הלכו בסיות נהר, כי זכר את דבר קודשו, את אברהם עבדו, ויוסיע עמו וססון, ברינה את מחיריו, ויתן להם ארסות גויים, ועמל לאומים יירשו, בעבור ישמרו חוקיו, ותורותיו ינסורו, הללויה, מיתן ציון, ישועת ישראל, ישועת ישועת עמו, יראה יעקב שמע ישראל, ישועת צדיקים אדוני, מרוזם בעת צרה, ויעזרם לנו אם פעליתם, ואתם ישרים יושבים כחסו בו, ברוך הנה לעולם, אמן ואמן.